Locomotion. ריקוד לקומושן, ריקוד שורות, או שהוא נקרא בפי המרקידים, ריקוד גושים, על פי מוזיקה של קיילי מינור, ביצוע חדש לשיר ישן משנות ה-60. אנחנו מתחילים ברגל ימין, שלושה צעדים לפנים והנפה של שמאל. אחת, שתיים, שלוש, הנף, לאחור, שתיים, שלוש, רגל ימין ממתינה לפנים. סיבוב לפנים ברגל ימין, אחת, שתיים, שלוש, רגל שמאל לפנים, חזרה, שתיים, שלוש, ומחייה. חוזר כל הקטע שוב, אני מראה אותו, אחת, שתיים, שלוש, הנף, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, שתיים, שלוש, ארבע. חלק שני, אנחנו עושים סיבוב שלם בשלוש סמבו, בארבע צעדי סמבה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. הנף ימין, ימין ימין שמאל, ימין ימין שמאל, ימין סגור שמאל, סגור, שמאל סגור ימין. חוזר שוב, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ימין ימין שמאל, ימין ימין שמאל, ימין שמאל, שמאל ימין. חלק שלישי, שלושה צעדים ימינה, ימין שמאל, ימין סגור שמאל, קפיצה לפנים ולאחור, 1, 2, שוב קפיצה לפנים, שלוש ותפנית רגל שמאל מוכנה. אותו דבר לצד שמאל. אחת, שתיים, שלוש, סגור ימין, קפיצה קדימה, אחורה, קדימה ורגל ימין מוכנה. לסיום הריקוד, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל וכל הריקוד מחדש.